כתובות קעקע. יפהפייה אלזסית שהכרתי בפסטיבל שירה, הפכה גוף חטוב לאנתולוגיה לשירה אהובה עליה. השמש של טרקל התעלפה על עיניה. אפולינר חיבר בין שדיה עם גשר מרבו. על ארוגת בטנה התנחל הסתיו של רילקה. חתולי בודלר התרבצו בין ירחיה. על כתפיה עלה אנס ארפ בדרגה עם ארבעה כפתורים, שני חורים ומטטה. ברכט פתח על גבה תיאטרון. את שתי לחיי אחוריה חרז רמבו, אך את צווארה הארוך המודליאני חנק עיני בזעמי שיר. ואם כבר להיזכר על גוף אישה כמשורר, הייתי רוצה להיכתב על שפתי ערוותה עם שיר קצר משלי. תודה רבה.